נתנו לנו משולש ושוקיים ש-AB שווה ל-AC, אורך השוק 18 כמו שמופיע בסרטוט, וזווית הבסיס של המשולש היא 70 סנטימטר, זאת אומרת זאת 70 מעלות, סליחה. חשבו את אורך הבסיס, את BC. אז מה שאנחנו יודעים במשולש מסומן לנו גם שזה הגובה. ידוע לנו שמשולש ושוקיים, הגובה התיכון וחוצי הזווית מתלכדים לקו אחד. כלומר, אם אנחנו נקרא לזה D, אם אנחנו נמצא את CD, נכפיל אותו פי 2, נקבל את CB. אז בואו נעבוד קודם כל על המשולש ACD, נמצא את CD ונכפיל אותו ב-2. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו אומרים, אם זה 70, אז אנחנו יכולים להגיד שבעצם CD חלקי 18 נמצב ליד הזווית, חלקי היתר שווה קוסינוס 70. כלומר CD שווה 18 כפול קוסינוס 70